אם אנחנו היום ככה עוד מבינים את זה או לא, צריך להילחם את זה, ככה להבין שהרוחני, הדברים הקדושים, זה הדברים המקודשים. אי אפשר שאדם יהיה רגוע בחיים, יהיה לו נפש רגועה, אם אין לו רוחניות בתוך החיים. כמו שאתה צריך לאכול, כמו שאתה צריך לישון, כמו שאתה צריך את כל הצרכים שלך, הנשמה של יהודי גם צריכה צרכים. ואם הנשמה של היהודי לא מקבלת את הצרכים שלה, היהודי לא מוצא מרגוע לנפשו. מחפש לריב, מחפש להתווכח, הוא מחפש לא נוח. לא נוח לו. לא נוח לו. למה? כי הנשמה שלו לא מקבלת את מה שהיא צריכה לקבל.